אני אברך אותך שהשם יעזור לך שתרפאי ממחלת המעיים ושהיא תעבור מיד לאחמדינג'אד. בסדר? בבקשה, הנה, תן לה כיסוי ראש. כבוד הרב, רגע, כבוד הרב. כן. כיסוי ראש זה אני כל היום, כאילו, לקחת על עצמי עכשיו, לשים את זה? זה צניעות, את רוצה להתפטר מהמחלה? נכון. את רוצה מעכשיו להתפטר מהמחלה או לאט לאט? לא שלה, אני רוצה, בעזרת מהר. אבל אני רוצה, בעזרת השם, מתי שהקדוש ברוך הוא רוצה כבר מזמן, באיחור. בסדר, אבל אני רוצה להתחיל לקחת עליי קודם כל בשבתות וללכת לשיעורים. זה לא קשור, לא קשור. מה קשה? מה הקשר של להתחיל משבתות? בעזרת השם להתחיל... מה יותר קשה? מחלת המעיים או כיסוי ראש? מה יותר קשה? מחלת המעיים, ברור. אז בואי נתפטר ממנה. בסדר, אבל אני... רגע. מה רגע? מה רגע? רגע, כבוד הרב, אני לא רוצה לעשות דבר שאני אישה שאני שומרת שבת, אני לא נוסעת בשבת. אני שואל אותך שאלה. אם היית הולכת עכשיו חס ושלום בית חולים עם התקפה במעיים. קורה לי בבית. רגע, והיו אומרים לך שאת צריכה לעלות עכשיו על שולחן הניתוחים. הייתי על שולחן הניתוחים, רגע. היית אומרת לרופא, לא, משבת, אני לא יכולה עכשיו. בשבת, רק משבת, ואני אלך לשיעורים של רפואה קודם, ואחרי זה תנתח אותי. היית אומרת לו ככה? או שאם הוא אומר לך דחוף, עכשיו לעלות על השולחן, את עולה, אפילו שיש סכנה בניתוח. מה אתה עושה? עולה. הנה, אני בלי לעלות על שולחן ניתוחים, בלי הסמיל, בלי כלום. בסדר, רגע, כבוד הרב, אני לא רוצה... אני רוצה להתחיל בשבתות, ושהשם יעזור לי, ולאט לאט בעזרת השם אני... מה לאט לאט? אני אומר לך. אני לא יכולה ללכת ככה, עכשיו פתאום ככה ללכת ברחוב עם... מה קרה? המוניות לא ייסעו? לא, חלילה, חס וחלילה. אוטובוסים יעצרו? לא הבנתי, שנייה. אוטובוסים יעצרו, לא ייסעו? מה הבעיה? אולי אתה לא מבין אותי. אני מבין. את יודעת מה אני מבין? אני מבין שאישה מוכנה להקריב את כל החיצוניות שלה בשביל הפנימיות שלה, זה מועיל. אם יש הקרבה, יש רפואה. אם אין הקרבה, אין רפואה, צריך הקרבה. אם היית מוכנה להקריב את עצמך על שולחן ניתוחים בלי שום הבטחה שיהיה לך טוב, רק ינסו, יש כאלה יורדים, יש כאלה לא יורדים, זה לא מזיק, זה רק מועיל, והרפואה היא מהשם, לא מהרופא. אז מה אכפת לך לעשות את זה? רוצה שזה יבוא לי מבפנים, שאני ארגיש שאני... מבפנים, זה בא מבפנים. אבל זה עדיין לא בא לי. אבל זה בא מהמעיים, זה מבפנים. אנחנו רוצים להוציא את הבעיה מבפנים. אז לכן אם את שמה את זה, יש לך סיכוי להוציא את זה מבפנים. זה הקרבה, זה מה שאת נדרשת, הקרבה. עוד הרב, אני אשים את זה, אבל בעזרת השם משבתות. לא, מהיום שלא יהיה בעיות במעיים. רגע, אני לא מבין. את רוצה שהמחלה תשאר אצלך או שתר... אני לא רוצה שהמחלה תשאר. אבל אני רוצה להעביר... אני רוצה להעביר אותה לאחמדינג'אד. את לא מוכנה? מוכנה. אז תשימי כיסוי ראש ותלכי בצניעות וזהו. באחמדינג'אד יהיה